שלום לכולם, אני רוצה לדבר היום על חלקי הגוף, שזה אומר אספרטס דנוסו קורפו. תבום? אין טוב. אבו קומסר דה אנסימה, מלמעלה. יושב אופזר איסו פארט שדומה פרזה. נוסו ופלר ונומה, אבו פזר פרזה, אוקיי? יעשי. יש לי אהותיו, אוקיי? תודו ועשר, יש לי אהותיו. יש לי שיער, יש לי שיערות, שיער קבלו, שיערות קבלוס. יש לי ראש, יש לי ראש, תאו קבסה. יש לי שתי עיניים, יש לי שתי עיניים. סיאלגנטן שלוש עיניים, אלה תן פרובלמה. יש לי שתי אוזניים, יש לי שתי אוזניים. אוזניים, טנדרון, אורליאס. יש לי אף, יש לי אף. יש לי פה, יש לי פה, בוקה. יש לי שיניים, יש לי שיניים. יש לי לשון, יש לי לשון. יש לי לחיים, יש לי לחיים, לחיים. יש לי צוואר, פסקוזו, יש לי צוואר. יש לי כתפיים, יש לי כתפיים. יש לי שתי כתפיים. אוקיי, ממשיכים. יש לי זרוע, יש לי זרוע. יש לי ידיים, יש לי ידיים. יש לי אצבעות, דדוס. יש לי 10 אצבעות. יש לי ציפורניים, יש לי ציפורניים, אוניאס. יש לי חזה, אסה פרצ'ה כסביאמה פייטו. יש לי חזה. יש לי בטן, יש לי בטן, בריגה. יש לי פופיק, יש לי פופיק. פופיק עושה ספורט של אימג'ינר, הוא משהו כסיימה אומבריגו, אבל זה נותן סנטזה. יש לי מותניים, יש לי מותניים. מותניים. נותן לי דרך כמו מסיימה ספרטה, אבל זה עושה ספורט של ורפו, זה אימג'ינר. יש לי מותניים. יש לי גב, יש לי גב. יש לי טוסיק, יש לי טוסיק. יש לי רגליים, יש לי רגליים. יש לי ברך, יש לי שתי ברכיים. ברך, שתי ברכיים. רגל, שתי רגליים. יש לי כף רגל. כף רגל, הפרט של ג'יבאי שדופה, כי הוא נושא כמו פלאר עם פורטוגס. כף רגל. הפרט שכפיקה אינסימה או שם. יש לי כף רגל. יש לי שתי כפות רגליים. יש לי שתי כפות רגליים. טוב. Vamos ao verificar, eu acho que passei tudo. Sim, eu acho que temos tudo aqui. Então, eu vou mostrar o vídeo e depois eu vou passar os slides das palavras, ok? אז להתראות לכולם וסוף שבוע נעים. Bom fim de semana. Bye bye!